ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית הדוח. אני יודע מה אתם חושבים. מציעים לנו את הנשמה, מדברים כביכול אידיאולוגיה, אבל האגו פה כל כך גדול, שהוא מבצבץ כמו פנימית מתוך כדורגל קרוע. מי ישמע? אלן דלון עומד פה. מי הוא? מי הוא? מה הוא? אלן דלון? כן, למה מי אתם? אלן דלון? כי בינימט, שנה וחצי נלחמנו כדי להפיל את הממשלה הרעה, רק כדי לקבל מול העיניים אוסף פרימדונות מהבולשוי. שתקתי כי אני אוהב את כל הצדדים. אני חי בין העולמות, אבל חלס, די. מצד אחד, אני לא סובל את ההתקפות המילילויות האלימות על הציונות הדתית וסמוטריץ', לבן וכל זה, כן? אז הנה לבן, טוב לשפוך לבן בעד ארצנו. שפכתי כבר את הלבן. מצד שני, נשבע לי גם. נשבע לי מהחינוך, נשבע לי מההתנסות הליכודניקים כמוני, על המפלגה הלאומית הגדולה, לא המגזרית. מספיק עם המגלומניה. התחרות המטומטמת, מי ימין יותר מי ימין, נגמרה רע להזכירכם. הטראומה הצרובה באור. אז אנא, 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 תקימו כבר ממשלה. כי רק המחשבה על בחירות שישיות מפוצצת לי את המוח. מה שכן, המזל שלנו, שהיריב שלנו, היריב האמיתי, לא המדומיין, השמאל, נמצא במצב של חולה סופני. וכאן נכנסת לתמונה הפסיכיאטרית אליזבת קלובר רוס. קלובר רוס פיתחה מודל שמתאר את חמש שלבי האבל כידוע, שעוברים על אנשים אחרי שנודע להם שהם חולים במחלה סופנית. השלב הראשון הוא השלב שבו החולה ממשיך לשגות באשליות שעולם כמנהגו נוהג. הוא עדיין לא יפנים שזהו. האירוע הסתיים, מצבו בלתי הפיך. שלב זה נקרא שלב ההכחשה. אנחנו עוד נחזור לחדר הזה מהר יותר ממה שאתם חושבים. מהר יותר ממה שאתם חושבים. I'll be back. I'll be back. I might be back. I'm back. I'm back. I'll be back. Stay here. I'll be back. I'll be back. השלב השני הגיע השבוע בתאריך. ה-21 בנובמבר, יום שני, 10 בבוקר, המקום, כנסת ישראל. כנס חירום לדמוקרטיה הישראלית, או בשמו היותר דרמטי, כנס כיפת ברזל לדמוקרטיה. הם הגיעו מכל כנפות ישראל הראשונה. אקטיביסטים חברתיים, פעילי זכויות אדם, פעילי להט"ב, ארגוני מסתננים, נציגי התנועה הרפורמית, וכמובן, פוליטיקאים מודאגים. זעקתם אותנטית, ליבם מדמם. הם זועמים, הם רותחים, הם בהתקף טנטרום של ווקרים ששכחו את המרשם של הקלונקס, ויש מחסור עכשיו בקלונקס. הם חברים וחברות בשלב הכעס. אני רוצה להציע ולבקש אפילו לא לפחד מהעימותים, להפך. לחתור לאימותים, לחתור להגיע לכל הזירות האלה שנראות לכאורה עבודות. אני נוטה להאמין שהדרת נשים זאת באמת מסעת נפשם, ושפגיעה בזכות ההפלה זו באמת פגיעה שהם רוצים ושואפים לעשות. אני פשוט שומעת אותם ומבינה את הסכנה. ורוב הציבור לא מבין שהוא הולך לאכול את הכאפה של החיים שלו, ושמדינת ישראל הולכת להשתנות, ושהילדים שלו... רוב הציבור לא מבין את זה. רוב הציבור לא מבין, רוב הציבור לא מבין. אבל אצלנו, בבית המדרש של כוחות האופן, מקובל לומר שאדם ניכר בכוסו, כיסו וכעסו. אולם בניגוד לשמאל, אינני אוהב לחפות את השקפת עולמי על אחרים. אני דווקא רוצה לנקוט כלפיהם בגישת רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, סנגורם של ישראל. כי זאת יש לדעת, מאחורי כל כעס מתחבא פחד, שעלול במצבים מסוימים להתפתח אפילו לפרנויה. וכשאתה נמצא במצב נפשי כזה, והמוח מפליג בדמיון, או הדמיון מפליג במוח, עד שאתה בסוף עוגן בעמדת קרב דמיונית, הוא מסתער על אויב מדומיין. הוא רוב זמני שככה זוכה ב-51%. וזה עוד משהו שאנחנו צריכים לדבר פחות על עריצות הרוב, ולדבר על עריצות של רוב מקרי בכנסת. ברגע שיש לרוב אקראי את הזכות, את היכולת, את הכוח, לעשות מה שבא לו, אז מה שבא לו... כאן, חברים וחברות, אתם האויב. אתם הרוב האקראי והמקרי. סתם רוב, ילך ברחוב, עסק בענייניו. לפתע הקלפי נכנס שלשל מחל באופן אקראי לחלוטין. לא כי הוא מאמין בערכי המחנה הלאומי, לא כי הוא דבק ברעיון הציוני, לא כי אכפת לו ממסורת זהות יהודית. סתם, אקראי לגמרי. שהרי רבותינו מישיבת שכמוניס דרשו שאותו רוב בכלל אינו קשיר לחשוב. אין לו מספיק תאים אפורים. אבל
על פיהם אותו רוב איננו אלא בובת פתאום שמופעלת על ידי מפיסטו הסגול מקסריה. ותודו שזה די אירוני שממשלת השינוי והריפוי קראי מפלגות שהקשר ביניהם דרש פיקוח של עובדת סוציאלית במרכז קשר מטיף על דמוקרטיה. אז אחרי שלמדנו מושג חדש בדמוקרטיה מהותית, הרוב האקראי, הפוליטרוקים מכנס החירות לדמוקרטיה, החלו לנתחו, כאילו היה אכבר מעבדה אומלל, וכה אמר דוקטור אמיר פוקס במכון הישראלי לדמוקרטיה. אבל איך מבררים את דעת הרוב הזאת? איך אנחנו יודעים מה אותו רוב חושב? כדי שמישהו יוכל לשכנע כשהוא יכול להפוך לרוב, הוא צריך לפחות חופש ביטוי? נניח. עכשיו, כמובן שברגע שאתה לוקח את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, או בכלל את ההגנה החוקתית, אז אפשר לפגוע בחופש הביטוי. אפשר לפגוע מה, להגיד מה מותר להגיד, ואפשר להשתלט על התקשורת, ואפשר כמובן להביא חוקים שביקורת מסוימת אפשר לומר. למה אתה הולך רחוק, דוקטור פוקס? אתה לא חייב לבטל את חוק כבוד האדם וחירותו כדי לפגוע בחופש הביטוי. כן? אתה יכול פשוט להגיש עתירה, לסגור ערוץ טלוויזיה, לפטר מגישים בכירים מגופי תקשורת ציבוריים, להעביר הצעת חוק לסגירת עיתון, או לחליפין, חוק דרקוני לסתימת פיות ברשתות החברתיות. דוקטור פוקס גם חושש שהממשלה שתקום תחוקק חוקים שימנעו מאזרחים להעביר ביקורת. ואני אומר, למה לתרוח להעביר חוק עם שלוש קריאות בכנסת? אם אפשר פשוט לחדור לאנשים לפלאפונים ולחשוף את ההרגלים האינטימיים שלהם. לא? תאמין לי, דוקטור פוקס היקר, באותו רגע הם לא יעלו בדעתם לבקר מישהי. השאלה היא, איפה היה דוקטור פוקס בזמן שההצעות הללו עלו בפועל, לא בדמיון? מדוע אז דוקטור פוקס לא התייצב בכנס כיפת ברזל לדמוקרטיה ודפק על השולחן? התשובה עוברת כחוט השני לאורך כל הנאומים של החברים המכובדים שהתכנסו בכנסת לדיון החירום. בלי פסיקות בית המשפט לא יכולנו ללכת לסופר בשבת, לא יכולנו להתחתן נישואים אזרחיים בחול, ובתי ספר לא היו מונגשים לתלמידים בעלי מוגבלויות. בג"ץ הוא קודם כל כלי של אוכלוסיות המוחלשות מפני פוליטיקאים שלא רואים אותו. פסקת ההתגברות היא פתח לפגיעה קודם כל באזרח הקטן, מהקשיש שלא יוכל לעמוד על זכויותיו והתלמידים שלא יוכלו להיאבק כנגד אפליה. זו הרמת יד על האזרחים. אז כל מה שהיה לנו זה בית המשפט העליון וחוקי היסוד, ואם לוקחים את זה, אז אנחנו באמת נשארנו כפופים לרוב שיכול לעשות מה שהוא רוצה. אין ספק, לדעתנו, שבגץ בפור גדול הוא המוסד שנותן הכי הרבה סעד, הכי הרבה מגן על הזכויות של המיעוט הפלסטיני. סעד, כן? סעד, כמו למגורשי גוש קטיף, אבל זה הסיפור. עריצות המיעוט שמתחפשת לפחד מעריצות הרוב. לא הריבון, הכנסת, תכונן את הערכים, אלא אנחנו, הרועים של אפלטון, החשמנים של האוליגרכיה המשפטית, שומרי הסף עם גלימת חזקת התקינות המנהלית, סלח הדין, פינת גבעת רם. האמצעי הוא הפחדה, הטלת אימה, הסתה והכפשת הרוב האקראי. אלו הם אותם אנשים שמטיפים לנו כל היום על הצורך לאחד את החברה הישראלית, למצוא את הטוב המשותף על לק. ובואו אני אגלה לכם עוד סוד קטן לסיום. הדמוקרטיה לא באמת מעניינת אותם, גם לא השוויון, לא זכויות המוחלשים וגם לא אנשים. ההסתרה שבתוך ההסתרה היא שאותו רוב אקראי מאיים לגזול מהם את הפריבילגיה, את ההגמוניה, את האפשרות לסדר לחברים שלהם ג'ובים, לקבל משכורות כדי להמציא מושגים מונפצים, כמו רוב אקראי, ועל זה היו הבחירות. וניצחנו, אז יאללה כבר, תקימו ממשלה.